הנפקת זכויות נועדה לאפשר לבעלי המניות הנוכחים של החברה לשמור על חלקם בהון המניות של החברה, כך שאם הם יממשו את הזכויות, חלקם בהון לא ייפגע. למשל, אם אני מחזיק 10%, אם תהיה הנפקה רגילה, אז האחוז שלי יכול להיות מדולל, אבל אם יש הנפקת זכויות, אני יכול לשמור על 10% מתוך הון המניות של החברה. אז הנפקת זכויות נועדה לשמר את חלקם של בעלי המניות הנוכחים בהון המניות. אז הנוסחה לתיאום של מחיר המניה זה N1 כפול P קום ועוד N2 כפול PR חלקי N1 ועוד N2. N1 זה כמות המניות שמקנה זכות. כלומר, בדוגמה שלנו, כל 4 מניות מקנות מניה אחת זכות, אז N1 זה 4, N2 זה הזכות, כלומר מניה אחת. P קום זה מחיר המניה שידוע לפני יום ה-X, בדוגמה שלנו זה 9.2 שקלים, ו-PR זה המניה שמקנה את הזכות. מה שווי הזכות? שווי הזכות הוא 7.4, כלומר כל 4 מניות מקנות אפשרות לרכוש מניה אחת בשווי של 7.4 שקלים. אז הנוסחה אומרת N1 כפול PC ועוד N2 כפול PR חלקי N1 ועוד N2, אז 4 כפול 9.2 ועוד 1 כפול 7.4 חלקי כמות המניות החדשה 4 ועוד 1 5, אז ה-PEX, המחיר המניה לאחר התאמה, שווה ל-8.84 שקלים. כלומר, לאחר הנפקת הזכויות, מחיר המניה יורד ל-8.84 שקלים, וכל בעל מניות, 4 מניות, מקבל זכות שהוא יכול למכור אותה בבורסה. הערך של הזכות זה 4 כפול 9.2 פחות 4 כפול 8.84. זה ערך הזכות שניתן למכור בבורסה או להוסיף ולקבל מניות אחרות, וזה יוצא 4 כפול 9.2 פחות 4 כפול 8.84, יוצא 1.44. זאת אומרת, ערך הזכות למסחר ביום הראשון של המסחר זה 1.44. אז אם אני מוכר 1.44 את הזכות ומקבל 1.44, אני יוצא even עם הנפקת הזכויות, אבל אם אני רוצה להפוך את המניה, את הזכות למניה, אני מוסיף 7.4, אז קיבלתי מניה 7.4 ועוד 1.44 מחזיר אותי ל-8.84, שזה בדיוק השווי של המניה. כך שאני לא נפגע מהזכויות עצמם במקרה של מימוש. כמות המניות החדשה שיש לי היא שווה לכמות המניות הקודמת כפול N1 ועוד N2 חלקי N1. אז כמות המניות שהייתה לי זה 120 מיליון מניות, כפול 4 ועוד 1 זה כמות המניות החדשה, היחס בין מה שהזכות מקנה למספר המניות שמקנות זכות, 4 ועוד 1 חלקי 4, יוצא כמות המניות החדשה 150. מהו סכום הגיוס במימון מלא? סכום הגיוס זה כמה מניות בסך הכל הנפקתי, זה 150 פחות 120 כפול מחיר המניה של הזכות. אז 150 פחות 120 כפול 7.2, שזה מניית הזכות, כלומר כמה הערכה של כל מניית זכות, שווה בסך הכל ל-216 מיליון שקלים. אז זה בקטע של הנפקת זכויות.